מי לא מכיר את המדרכה של ג'מילי ביפו? שיגעון של מקום, הכל יש אצלו. האוכל הכי אורגינל. ערק אבו עזלה נקי ישר מהמעיין של גן העדן. וגם כן ספרים על אהבה בערבית ובבולגרית. מתי שבאים, תמיד יש עם מי לקחת כוסית. קח, תעביר. יאללה, ג'מה, נרים לחיים לכבוד שמעון, לכבוד השחרור. אולי ג'מה, את יפה רוצה לשים איזו התערבות קטנה. למה לא, בכבוד. על מה מדובר? אני מסתכל עליכם ואני רואה שני קוקסינלים. נכון, לפעמים הייתי מוציא את הזין ומביא לכם כף על הפנים. אבל זה היה כמו אבא טוב בשביל חנך. אתה כבר שנים הולך ובא, הולך ובא, והכל אוויר. אל תסתכל על המיליונים. אנשים כמונו אין להם הרבה הזדמנויות בחיים. יאי, בני, תעשה פעם משהו טוב בחיים האלה. לפעמים גם מעט זה הרבה. תחתום. נשמע בכל אבא שלך, תחתום. יש טרנד חם עכשיו, לדרוך על שאול מופז. אני שואל, מי אתה שתיק לחום על שאול מופז? הבן אדם נתן 36 שנה מהחיים שלו למדינה. נכנס לפוליטיקה, התחום הכי מסריח שיש בשביל לנסות להביא קצת ערכים למדינה המקולקלת הזאת.